אני עכשיו אחרי טיטוש של הבית, למה אשתי אמרה לי, תקשיב, אתה לא יוצא לרוץ בים עד שאתה לא מטטה את כל הבית. למה הבית הפוך, בית הפוך, מלא לכלוך, מלא אבק, וככה כל יום. כל יום אני אומר לה, תגידי לי, אני משתגע בחיי, אין סיכוי שזה מלוכלך. היא אומרת לי, לא, זה מלוכלך. עכשיו אני מוציא את כל מה שזה, והיא אומרת לי, תקשיב, זה מטונף. אני חייב להבין את המוח שלנו, איך הוא, ואת המוח של הגברים והמוח של הנשים. אני חייב שתגידו לי, אתם, זה באמת תינופת? מכל הבית, מכל הבית. דירה של 100 מטר. ואני גם ניקיתי בתים בעבר, אז אני יודע לנקות. אני מזיז שולחנות, נקה מתחת למיטה, כמו שצריך, מזיז את הכל. זאת כל הדירה. גם את השירותים מפה אני מנקה, וגם את החדר של הבנות, ואת החדר שלנו, ואת המקלחת, את הכל אני מנקה. וזה רק מה שהוצאתי. זה תינופת, באמת. שתהיה שבת שלום.